וואי, מה זה? אין לי כוח לחופש הגדול הזה עכשיו. לפחות לא צריך להרוז את הילדים לבית ספר כל בוקר. והחופש הזה נופל לי בדיוק על נסיעת עסקים. נסיעת עסקית. וואי, את בלתי נסחבת. יואו, צריך גם לקנות מתנה לגננת. היא באמת קרה את עצמה כל השנה. וגם למורה של הבן שלי, על זה שהוא בכלל מצליח לשאת אותו. וואי, חובה לקנות להן משהו להגיד תודה. אולי שקית הפתעה? אולי כרטיס להופעה של שקית חדד? וואו, הייתן מי פה? אומייגאד, אני בשוק. זה עזריאלי גיפט קארד. הוא כזה שווה, אני אפרה עליו. הכי שווה. אפשר לקנות איתו ביותר מ-100 מותגים בכל קניוני עזריאלי. איזה סלב, תראי איך מכבדים אותו בחנויות. טוב, בנות, תעזבו רגע את הגיפט קארד הזה שנראה כמו המתנה המושלמת. אנחנו צריכות לחשוב על המתנה המושלמת למורים ולגננות. צודקת לגמרי. רגע. מחפשות מתנה מושלמת למורה או הגננת? עזריאלי גיפט קארד כאן בשבילכן. כרטיס מתנה עם מעל 100 מותגים שמכובד בכל קניוני עזריאלי. היי בנות, אז מי לוקחת אותי למורה או הגננת? אני! אני! אני!